סתם, כאילו בחדר, אז פתאום היא עושה אוסקוט. לאנשים כאילו שמעצבנים אותה, בא להגיד להם רגע שקט, אוסקוט. ביסקרויט. ולא הבנתי מה זה ביסקרויט. חושבת על ביסקוויט, מה הקשר? אז שאלתי אותה, מה זה אומר? אמרה לי, להיות בשקט, be quiet. כנראה שככה הם אמרו את זה. אוסקוט, be quiet. כן. תמיד שהיא אוכלת, אז היא מציעה לי קודם ולכולם קודם. שזה לא היה ככה לפני? לא. אז היא מציעה קודם, וגם אם אני אומרת לה שאני לא רוצה, אז היא עושה, נו, תאכלי. נו, בשבילי. וזה לא היה ככה. שאלתי אותה אם הם היו מציעים, כאילו, הם היו אוכלים ביחד ומציעים כזה למי שיותר רעב, או מתחשבים בכולם, אז היא עשתה לי כן עם הראש.